סוף שבוע יגיע, ואיזה כיף שיש סוף שבוע. סופש הקרוב אנחנו הולכים לעשות טיול בדרום, שזה הולך להיות מדהים מדהים מדהים, נופים עוצרת נשימה. מעבר לזה, עוד ישיבה אצל עידן, מקווה שהפעם לא נצטרך לעבוד על הרכב. ואת הסופש המדהים הזה אנחנו מתחילים דווקא עם הרכב שלי, איזה כיף. אני בדרך לארגונטיקס, לטפל במערכת פליטה, לעשות קצת סדר בכל הבלגן שיש פה, ויאללה, מתחילים את הסופש. סוגר את הג'קט והארדיסק נופל על הרצפה. וואי וואי, סלביק, אתה רוסי את החיים, זהו. עזר, סתם ספר לך ככה. אתה יודע מה יש שם? סתם שתדאג עוד קצת. לפני חודשיים הרסתי לעצמי אתה מדבר איתך שאני עושה, בוא נראה מה קורה. מתי אתה מסיים? תשמע, תכלס, לעבודה שלי מפה דרך הפוש המהיר, זה באמת 10 דקות. בסדר, אני מדבר איתך, נראה מה קורה. אם אתה יוצא בשעה של, אתה יודע, אחרי 4:30-5... תשמע, ככה או ככה אני חייב את זה, אני לא יכול בלי זה. זהו, סיימנו אצל איראן. עכשיו אנחנו בדרך לבית שמש. טוני מסתבר. סיים את הרכב, והולכים לאסוף אותו במוסך. איזה רכב? זה סוד. מה יש ברכב? זה סוד. מאיפה מביאים את הרכב? זה סוד. שלא יחטפו אותי במקרה, כן, אבל גם זה סוד. I've been around the block a few times, but I cannot contest. I've had my heart apart more times than I want to confess. מי? טיגר? טיגר. טיגר. טיגר עובר פעמיים ביום נסרים. זה עובד הזה? לא. יופי, החלקתי פה מקודם. כן? כן. עשיתי בלונים עם האף. אז זה עובד. מה זה? אה? עובד. אז רגע, טוני, לאן הולכים? לא, אל תתחיל עם זה. זה עדיין מצלם, זה עדיין מצלם, יש מצב שאני מפצצה באוטו. קצת פצוע, שתיים דברים. איפה? איפה שמה? מה? איפה שהיה כיסאות. אבל אין כיסאות. קחו אותם מג'יבלובס. טוני, יש פה כיכר בחיית, טוני. אני לא יושב. אני... תראה... אוי! אבל אני לא יושב! תשע בערב. זה הגיע, זה פה. זהו, זה הכי הרבה שאפשר להראות, אסור יותר. איפה? בוא תראה איפה הנזילה, בוא. איפה? בדלק. איך אפשר לפספס את זה? לא, אבל תדע. אבל מה שאתה מריח זה הדלק. זה הכי זה מסוכן. זה, האוטו יכול לעלות באש. טוב, בוא, מה, תדליק לנו מזגן. והדיאטור גם מחליף לי שזה מקורי. אבל זה? זה יוני. נכון. זה, אתה צריך לעבר לשעות. תגיד את הגמור, הכל פרום פה, מה? יש פה נטש. תראה איזה נראה גמור. משהו, אבל הצמה של המחשב, אחי, הכל נראה סבבה, הוא סדר את זה יפה. כן, זה נראה מקורי, חבל הזמן. לא, ככה זה בא. ככה זה בא. ככה זה בא מקורי. אין מצב. ככה זה בא. אני רוצה לראות, תראה לי גוגל. שאלה ג'ינג'י. שזה עובר ככה? לא, מכניסים את זה פה בפנים. אה, אוקיי. מההתחלה, מה קנית היום? זה נטרטורות נמוכ
חמש... טוני, מה קנית? בחייה, טוני, מה קנית? חומר למה? בחייה, טוני. שלחו אותי לבית ברכחת, לקנות זה לקינים, הקינה נחמה. שלום. אני צריך חומר לקינים, לשיער, וזה אומר לי... מה יש לך? כן, בוא תספר לי איך מגרד לך, איך זה? אני לא מגרד לי, תן לי את הקינים האלה. I didn't even know your name. And all my life I've been waiting for the embers of faith. Now it seems like I've been Now I don't even have to באמת חשבתי שאני אברח מזה, אבל לא, האמת היא שלא. אנחנו היום הולכים עוד הפעם לאוטו של עידן. עוד הפעם, אלוהים, עוד הפעם. אבל הפעם זה יהיה עוד יותר מגניב, למה? הפעם במקום לגדוח איזה חור קטן בטמבון ולשים את הקאנאוט, הפעם אני הולך לתוך לו את הכנף. עם דיסק. כמה היה לך הכנף? 1,800. נרמה. נכון? סתם מה לי קשר, אני לא אבטוח את זה, נכון? איפה אני יודע? אתה ברצינות? כן. לא, יש כאן אם תגיד לי שלא קר לך, אני לא אאמין לך. לי לא קר. לא, לעידן, אני לא אאמין לך. יש לי ריח של דלק, אחי. אני מרגיש כאילו כיסחתי את הדשא... אתה יודע, אתה יודע איפה ישבתי אתמול. אין לו כיסאות מאחורה, אמר לי, איזה עזר טוב, כנס מאחורה. אנחנו בדרך למקום שנקרא שיבטה. זה... סוג של נוף ארכיאולוגי כזה, מגניב, מבנים של פעם, נטושים, לא יודע, משהו כזה. אני מקלל את הטלפון, שלא יהיה בעיה. צריך להיות סופר יפה, אנחנו עם כל הציוד פה, כאילו שצמא שותים מה זה מגניבים, חבל על הזמן. Boy, you had it from the start. Had my head, you had my heart. זה כמו לפני 200 שנה, אנחנו לא אבוך. אין לנו מושג לאן אנחנו הולכים. Just tell me what
עם אחלה מזג אוויר. בכלל היה אחלה סוף שבוע, ויאללה עד הפרק הבא.